קייבלק זה הצ'יפ שמפותח כאן בישראל. בואו לפגוש את האנשים שעושים את הצ'יפ. שמי מיטל, עובדת 13 שנה באינטל, בקבוצת ה-Client Development Group. רומן פייגין, אני מוביל טכני של בקאנד בצוות אתרוג, בקבוצת ה-Client Design. דונה וטד, מהנדסת חומרה במחלקת הביג קור, שנתיים באינטל. החלק שלי בפרויקט היה לבדוק רכיב מסוים במעבד, לוודא שהוא עובד לפי הספק, לאתר בעיות בשלב מוקדם עוד לפני שהוא מגיע לייצור. סרקיט דיזיינר של כמה פאבים שהם חלק מהקור. זה כולל עבודה של אימפלמנטציה, טיימינג, עבודה על quality ופאוור. הייתי אחראי על צוות מהנדסים שעבדו על יישום השיפורים בבלוקים השונים עבור קייבלק. עבורי האתגר הגדול ביותר בפרויקט הוא לספק מוצר איכותי בפרק הזמן המוגבל שניתן. להבין איך שינויים בבלוקים השונים מרחבי השבב עובדים יחד כדי להביא לביצועים המרשימים של קייבלק. עבדנו על שני פרויקטים במקביל, שזה סביבה שונה, סט כלים שונים ומיילסטונים שונים. שאתה מוקף באנשים מקצועיים שעובדים מאוד קשה כדי לאפשר לפרויקט להתקדם ללא תקלות. הנחישות, המקצועיות, המסירות ובעיקר עבודת הצוות. תכנון וניהול אפקטיבי לזמן. בעיקר אני חושבת שהפרויקט הזה נתן לי את היכולת, הניסיון והידע לעשות את העבודה שלי בצורה אופטימלית בזמן המינימלי. להתמקצע בכלים חדשים להכנסת שינויים לוגיים מסובכים. זאת הייתה השנה הראשונה באינטל, ולתת לי הזדמנות לעבוד ולהשתתף בפרויקט מורכב כזה, זו הזדמנות לעבוד עם אנשים בעלי ניסיון וללמוד מהם. עבודה בקייבלק הייתה ההתנסות הראשונה שלי בתור מוביל טכני. אני גאה במוצר הסופי שקיבלנו, שהוא עם היי פרפורמנס, וקיבלנו אותו בזמן, וגאה להיות חלק בעבודה על חדשנות שמשפיעה על חייהם של אנשים אחרים. להיות חלק ממשהו טוב שבסופו של דבר מגיע גם לילדים שלנו. אני מאוד גאה להיות חלק מפרויקט שמשתמש בטכנולוגיית הסיליקון המתקדמת בעולם. כשאתה עובד בחברה גדולה, אתה זוכה לעבוד על הפרויקטים הכי משמעותיים כבר מהיום הראשון. אתה זוכה לסט כלים, הכשרה, ניסיון מקצועי מדהימים. בואו לעבוד איתנו.